שירים שרקדנו אז בנשף כשהבן שאני מה שחיפשת עדיין מתנגנים באוזניים, אבל מרגיש לי שזה קיץ' אז כותב קולטת כמה זמן עבר מהתיכון? וואי וואי. תגיד את התוכנית שלנו, זה חשוב, כי... טסים בצוריץ, מאפיית הכפר, אגם מדמון. הולכים לטסים, חיזרו אחריי. אגם מדמון, מאפיית הכפר, טסים בצוריץ, ובואו נלך כולם. אז יש גם את הרומא בג'י, אפשר, אם זה פתוח במוצ"ש. הרובע היהודי? אז אולי הרומא? הרומא לא נבנתה ביום. כולם מסתכלים לנו על מצח יור? כולם מסתכלים לנו על מצח יור? ברגע שהוא יקנה שריג, וואווה. אני צנצנת. בלי נדר, אני מתחייב ללכת לקרביץ, לגעת בכל התיקים. אם תקנה שריג, היום, אם תרכוש, אם תשלם עליו בכסף ואז תלבש אותו, במקום תוריד את הטיקט, תזרוק אותו לרצפה, תשרוף אותו. סלם אותי חופשי. קח את הסאונד. וואי וואי. קשה לגור את זה. אין זמן ואין גיל. אבל לא בא לי שתלחצי אז כותב היי, קפצתי כשהחלפת תמונת פרופיל. התקבלה הודעה מאת אגם בהודעה כתוב עודד. בהודעה נוספת מאותו שולח בהודעה כתוב דחוף. בהודעה נוספת מאותו שולח בהודעה כתוב יש לך. בהודעה נוספת מאותו שולח בהודעה כתוב כזה. התקבלה מאת אגם תמונה. וואי, זה מעולה, עם אנשים אחראים אני אף פעם לא יכול לעשות סלפי כשאני נוהג, הם כזה לא תסתכל על הכביש, אני לא עושה סלפי כשאתה לא מסתכל על הכביש. תתעסק בזה מחר, כי את כל מה שיש. יש לך משחקים? טירוף, עכשיו אנחנו מתחילים טסים, יהיה מטורף. אנחנו לימדנו אותם. קיצר, אנחנו נוסעים עם הגיבי, עם הוויגי, שנוסעים. מוכן כסף? 3, 4. וואו. שים לב לסוויץ', שים לב. וואי וואי. אני לא שומעת, יש פה חלון. רגע, דקה. אני לא שומעת, יש פה חלון. זה סרטון כאילו? יש פה חלון. לא, זה מביך אותי. אנחנו כאן, תראה אותם. נגיד לך בעיות, אנחנו יותר טובות. היי, ולוג, היי. זה עובד? אני סומך רק עלייך. יאסי סלאם! מה קבעת? אני מראה לך את הלק. קיצור, אז מה אני מספרת לכם? אנחנו כאן בערב חב"ב של סניף צוריץ. באנו לבקר ולהגיד שלום. אפשר ביס? רגע, באמת ביס? אוי, זה דוחה. זה סורבה בלפפון. מוריה, בואי בבקשה. היי. אני עייפה ממש. בשונה מכל שאר שעות השבוע. לא, אז תראי, מה הוא עשה? הוא עשה כזה, אני הולך להכין קפה, נראה מה נעשה, קצת אין בטריה למצלמה. יום טוב, אדוני. אין המון בטריה. אני אלך, אני אכין את הקפה, אני אחזור. יום טוב, אדוני. ואז כאילו היה קט לנו לוחצים את היד. אבל פשוט הוא לא ידע מה, הוא היה כזה קצת אבוד, ואז היה לו חיוך כזה. יום טוב, אדוני. ולוג, אני רוצה להגיד לכם, תודה רבה לכל הצפיות, תעשו סאבסקרייב, תעשו לייק. איך הוא קוצץ את המלפפון? השיגו את החודש, הביא בין אור לחושך. כאילו אני עם היד אני יכולה לעשות את זה, אין לי בעיה. מרוקאים לוקחים ככה לקרן.
דם קווקזי, אל תבטל אותי, לא קראו לי זמנות, אל תבטל אותי, בוא תקבל אותי, איך שמחמד את החמש בכמה שנים, כולם מכתיבים אותי כאילו פרשים פרשנים וחמישי, אני מפשע אנשים, מטפות זמנתי כל שחי, כל הקונוס, יצירי כל השאר שחי בונוס. היי, אז אח שלי עזוב אותי. כתוב פה 4 וקיי. אי אפשר להרוג עם זה יתושים. אם יהיה לך 75 כאלה, אז יהיה לך 300 קיי, ואז תוכלי להרוג יתושים. נשים לליבה. מלח. עכשיו אנחנו בעצם בצורת, ברור לשמותי, הנוער. אומייגאד. אוקיי, אני אעשה לכם בעצם סיור במקום. איזה סומה יצאתי? רגע, אני אעשה ככה. רגע, ואז אני אעשה ככה. אוקיי, אז אני... לא, פדיחות, לא. תיקח מפה את ה... תן לי, אני אקח. תעשו סאבסקרייב, תעשו לייק. בואו נפתח דיון על זה. פחים, הממשלה שמה אותם ברחובות. אתה חושב שיש פח כמעט כל רחוב יש לפחות איזה 2, כאילו. זה הממשלה זבל? זה הממשלה, כן, זבל, בדיוק. כשאתה זורק את הטישו שלך לפח, זה כאילו, הם מוצאים את ה-DNA שלך. אל תגיד לי שזה לא מתוכנן. זה מתוכנן לרצח, הם יודעים, הם שומעים. ככה אתה... נכון אתה מגלגל בטלפון כזה, אז אתה אומר לפח כזה, יו, איך בא לי שניצל, ואז שניצליה באזור שלך, הפח של הממשלה. אל תאמינו לפחים. אומר, ראו, נהנה מעשה יד העולם. היי! אפשר להתקדם? חונים פה והולכים ברגל? עודד, אתה יודע שאתה הולך לעבור בנתיבות, גם טוב, אדוני. תקשיב, נייר ספק זה underrated רצח, אף אחד לא מעריך את זה, סתם חושבים שזה כמו טישו וזה, אבל לא, זה הרבה יותר שימושי.